האור ברחבה בדנון גורם לחבר'ה להרעיש. האם זה בסדר לחבות אותו כדי שישמעו על שקט? ברור שאסור להרעיש. דברי חכמים, בנחת נשמעים. איך אומר הרמב״ם בהלכות דעות פרק? לא יצעק כמו בהמות. למה הרמב״ם לא אמר כמו ערבים? כי הוא לא רצה להעליב וזה. אבל מי שרוצה לדעת איך ערבים צועקים, ילך ברחוב. וחנבל עסלי בחל! למה הם צועקים? כי להפגין גבורה. תמיד אדם מפגין מה שאין לו. מי שמכוער, מתייפה. מי שלא חכם, מראה שהוא חכם. ומי שלא שווה כלום, מפגין שהוא שווה. לכן ערבים צועקים ברחוב. מה זה קשור לאור? אין לי מושג. על כל פנים, זו שאלה שצריך לשאול את ראשי הישיבה, בדיוק על הסדרים בפנימיות. הכי טוב זה להסתדר יחד, זה הכנה לחתונה, כי כידוע אחרי החתונה, הבעל והאישה חיים באותה פנימיה. פנימיה עוד יותר צפופה מבית דנון. אבל הם צריכים ללמוד להסתדר יחד. טוב. חנוכה. חידוש אהוב עליי. למה הוא אהוב עליי? כי אני המצאתי. כל מה שאני אומר זה לא חידושים, זה בספרים. וזה חידוש שאני המצאתי, וכל כידוע, טוב לו לאדם חידוש שלו, מתשע חידושים של חברו. מה אסור? בערך לפני 800 שנה חובר. אבל לפני 600 שנה, הורידו מהסידורים את החלק האחרון, חשוף זרוע קודשך. והכניסו נוסחאות אחרים, אבל דומים. למשל, בספר קיצור השלם, ורבינו יחיאל מיכל אפשטיין שנכתב בשנת תנ"ו, מצאתי כתוב, מאחר שהשיר מעוז צור אינו קאי רק על גימל מלכיות בבל מדי יוון, אבל מלכות רביעי גלות אדום וישמעאל לא נזכר בו כלום, על כן התקינו איזה חרוזות המדברים על גאולה מגלות הזה, שיאמר אחר השיר בניגון מעוז צור, חרוזה זו סימן חזק. זה לא הנוסח שלנו. חשוף זרוע הקדושי בקרב הישועה ונקום נקמת נפשי מיד מלכות הרשעה, כי ערכה לנו השעה ואין לזאת הרעה בצל צלמון נחי אדמון וכם לנו רואים שיבה. הוא גם הביא נוסח של הרמ"א, מעולם היית ישעי כבודי ומרים ראשי, ישמן הכל שביעי, מלכי אלוהי קדושי. העבר חטאתי ופשעי, גם בגלות השלישי, חזק ישראל מכניע ישמעאל, ומאדום תפדה נפשי. יש עוד נוסח מרבי ירמיהו בדין דה מדינת וירצבורג. יהי רצון מלפניך, יהי הוד והדר,
גל שירית צונך, מדום ישמעאל וקדיו, רחום בקודש נהדר, רווח תשים לעדר, נהדר, עדר, עדר, נחלתך הושיע, אין לקמות הופיע, במלאק מדור דור. ועוד נוסח מרבי שמואל בעל נחלת שיבה, שמך יבורך לעולם מתוך קהל אמונים, וכיסך יהיה שלם אם תנקום בזדונים, לנפשות נענים הסקית ממעונים, להושיע עמך ולהציל שרידיך, ידידיך, כאז כימי חשמנים. אבל הנוסח הראשון, חשוף זרועי קודשי בקרב ישועה, הוא שמת. למה הוא שמת? תירוץ ידוע. אם אתה תדבר על נקמה, אז יעשו לך פוגרומים. ישרפו לך את כל הספרים, וישרפו לך את היהודים. דחייה. לא נמנעו מלהזכיר נקמה בסידור. למשל, אשכנזים אומרים, בבוקר בשבת הקריאת התורה, אב הרחמים, שנכתב אחרי גזירות תתנו, בלועזית 906. מסע הסלב השני, כי דם עבדיו ייקום, ונקם ישיב לצריו, וניקיתי דמם לא ניקיתי, נקום נקמת עבדיך שפוך, כי דורש דמים, ידין בגויים מלא גביעות מחצרות של ארץ רבה, מנחל בדרך ישתה על גן ירים ראש. נקמה. וגם במעוז צור, לעת תכין מטבע. מה זה מטבע? טבע. לצר המנבע. כידוע, באותה תקופה, לפני 800 שנה, התואר כלב היה, היו משתמשים בו לכמרים. שלשום פגשתי כלב אחד ברחוב, אמר לי ככה. אז המנבח זה הנוצרי. אז למה השמיטו את הבית הזה? אגב, גם בחלופות מוזכרת נקמה. למשל, בנוסח של הרמ"א, חזק ישראל, מכניע ישמעאל, ומאדום תפדה נפשי. בנוסח של רבי ירמיה מווירצבורג, נחלתך הושיע, אין לקמות הופיע, במלאק דור דור, אין לקמות. בנוסח של רבי שמואל, אם תנקום בזדונים, בעל נחלת שיבה, אמרנו. אז למה, מה הבעיה בחשוף זרוע קודשך? עוד כמה ידיעות לפני החידוש. מתי נכתב מעוז צור? בערך תקנ"ן. איך יודעים? אפילו לא יודעים מי כתב. כתוב מרדכי. אז יש אומרים שזה רבי מרדכי מבעלי התוספות שמוזכר באיזה תוספות נידה למדו עמוד א'. אבל איך יודעים שזה בתקנ"ן? לפי הסגנון, דור דור וסגנון, וזה סגנון של תקנ"ן. איך אתה יודע? כי זה סגנון משולב אשכנזי-ספרדי, פיוט אשכנזי-ספרדי, שהיה נהוג באותה תקופה באשכנז. מה זה סגנון אשכנזי וספרדי?
סגנון ספרדי הוא סגנון חלופי, וסגנון אשכנזי הוא סגנון ממשיך. פירוש, מה זה סגנון חלופי? חרוז לחילופין. מעוז סור ישועתי, בית שלישי תיקון ותפילתי, בית שני לכאן אלה שבח, הרביעי ושם תודה נזבח. אבל סגנון אשכנזי, החרוז הוא רציף, לית הכין מטבח, מצער המנבח. אז אגמור, בשיר מזמור. אבל כתוב אחר כך, חנוכת המזבח, לית הכין מטבח, מצער המנבח. אז אגמור בשיר מזמור, אשכנזי, חנוכת המזבח, ספרדי. באותו בית מורבב, סגנון משולב וסגנון רציף. אם כן, זאת אותה תקופה של תקופנות. מה קרה בתקופנות? מסע הצלב השלישי. המסע הצלב השני לא נגמר טוב. הם התיישבו, נושא הצלב בארצנו בכל מקום, אבל לפני תקופנון, בתקופמ"ז, שלוש שנים לפני כן, בא סולטן סלאח א-דין ובנו פייסל א-דין, שאגב היו הסולטנים של הרמב״ם, אנשים טובים. סלאח א-דין נתן אישור ליהודים לחזור לארץ. עליית חכמי צרפת, תוספות, 300 תוספותים עלו. רבי נתן הכהן מלובלי, מלוניל, רבי יחיאל מפריש וכולו. זה אישור של סלאח א-דין. אבל פה הערבים רצחו את כולם, כמעט כולם חזרו לגלות. אגב, גם סלאח א-דין, כשהוא מת, רצו לעשות לו לוויה מפוארת. פתחו את ארגז האוצרות, ריק. כל הכסף שהיה לו תמיד חילק לעניים. אם כן, סלאח א-דין ובנו פייסל א-דין, לא א-דין, א-דין, חיסל וגירש כל נושא הצלב בצורה קשה מאוד. אז היה נורא קשה לנוצרים, שכל המקומות הקדושים, ככה הם קוראים לזה, כשהרב קוק, שאביו של הרב קוק עלה לארץ, היה שם, היו צלבנים. צלבנית שאלה את אמו של הרב קוק, מה אתם הולכים לעשות בארץ הקדושה שלנו? אז כמו כל יהודי, הוא עונה לשאלה בשאלה, ולמה אתם הולכים? לנו. יש אלוהים קבור שם, אמר אמו של הרב קוק, ולנו יש אלוהים חיים שם. אם כן, היה נורא קשה לנוצרים, שלקחו להם כל המקומות הקדושים, ונוסף לכך, המיתוס שהצבא של הצלבנים הוא צבא שלא ינוצח לעולם, התפוצץ לרסיסים. אז הם התכוננו היטב למצע הצלב השלישי בשנת תקופנון. איך התכוננו? דרשות, נאומים, תפילות, צומות, וכמובן, פוגרומים נגד היהודים, זה פשיטה. יצאו שלושת המלכים הכי חזקים באירופה. מלך גרמניה, פרידריך, מלך צרפת, פיליפ אוגוסט, אוגוסט, מלך אנגליה, ריצ'רד לב ארי. באנגליה עשו לנו פוגרומים,
ותף תף קוף נון. למשל בעיר יורק, עשו פוגרום ביהודים, היהודים התבצרו במגדל, שרפו את המגדל, היהודים התאבדו, 150 יהודים כמו בסיפור מצדה, לא ליפול בידיהם. בגרמניה בנס אף יהודי לא נפגע. למה? כי הקיסר פרידריך פרס עליהם חסותו תמורת כסף. הוא גבה מס עצום, ובעצם כל מסע הצלב של הגרמנים, גרמנים, מומן על ידי יהודים. אבל פחדנו פחד מוות, שכשיגמר הכסף, יעשו לנו פוגרומים, כנהוג. או ידרושו עוד כסף ואין לנו. פחדנו. גם ככה לא היה מספיק כסף. המלך פרידריך אמר, יצא למסע הצלב רק מי שיש לו כסף לפרנס את עצמו במסע. אז באו רק אצילים ופרשים, 15,000 אצילים ופרשים, והם התקדמו, לחמו נגד הטורקים בדרך ובעוד מקומות, ואז הגיעו למקום שנקרא איקוניום, ושם פרידריך טבע בנהר. אבל לפני כן, כאן מתחיל החידוש. כל זה עובדות היסטוריות. גם זה עובדה היסטורית. היה לו כינוי, פרידריך. פרידריך ברברוסה. ברבה, זקן, רוסה, אדום. היה לו זקן אדום. אפשר לראות בפסלים. זקן אדום, חצי מטר. זקן אדום. ברברוסה. בצרפתית, ברברוס. ברברוסה. והתפללנו שימות ברברוסה. הוא הגיע לעיר איקוניום. זו מילה בלטינית שפירושה פסל נוצרי קטן. גם באנגלית, אייקון. אייקון זה פסל. איקוניום, פסלון קטן. למה פסלון קטן? שם הייתה כנסייה ובליטות בתוך הקיר עם פסלונים קטנים. איך אומרים בעברית פסלון קטן? צלמון, צלם, צלמון, דחי אדמון, ברברוסה בצל צלמון. זה מה שהתפללנו. ובסוף הוא טבע בנהר. זה חידוש שלי. דחי אדמון בצל צלמון, זה דחי פרידריך ברברוסה, על יד העיר איקוניום. יש אומרים שהוא טבע כשהוא רצה לחצות, יש אומרים שהוא טבע כי רצה להתרחץ, יש אומרים שהוא טבע כי הסוס שלו הפיל אותו. על כל פנים, כשהוא טבע נוצרה מהומה אדירה בצבא שלו, הטורקים היכו את הצבא שלו, חלק נהרגו, חלק ברחו לגרמניה, חלק התאבדו, וחלק קטן סעדו עקשנים בדרך לארץ ישראל עם הגופה של פרידריך שנרכבה לגמרי. ניסו לשמור אותה בחומץ, אבל זה לא עזר. הוא נקבר בשלוש מקומות. מקום אחד הגוף, מקום שני עצמות, מקום שלישי הלב והאיברים הפנימיים. המשיכו הצרפתים והאנגלים. הצרפתים הסתבכו במצור על אקו, והאנגלים הגיעו לירושלים, ושם חיכה להם סלאח א-דין וחיסל אותם. בלי הגרמנים לא היה לאנגלים והצרפתים כוח. עכשיו, אם זה נכון שדחי אדמון בצל צלמון מתייחס לאירוע הזה,
אי אפשר היה לומר את זה בזמן האירוע הזה. בלתי אפשרי. השאר לא נורא. נקמה פה ושם. הנוצרים יגידו, לא, זה נוצרים אחרים. תמיד ככה תירצנו. נוצרים אחרים, רעים, לא כמו הנוצרים עכשיו חמודים, זה גויים אחרים, מזמן בבל, לא יודע מה זה, זה. אבל אי אפשר להסתיר דרכי אדמון בצל סלמון. לכן זה הושמט. אגב, יש אומרים, למה הוא הושמט? כי הוא חובר יותר מאוחר. זה לא נכון. לפני זה היה, וגם הניסוח, זה ניסוח משולב. חרוז חלופי, חרוז רציף. בנוסף לך, הוא מתחיל חשוף, זרוע, קודשך, ראשי תיבות, חזק. לא כתבו אף פעם פיוט שלא מסתיים באותיות חזק. פירוש ישמות, וברוך השם, עכשיו אנחנו לא מפחדים מכלום, לא מנוצרים, לא ממוסלמים, לא מזקן אדום, מי שזקן אדום. הרב פלאותי הלך הזקן אדום. ודאי הוא גר צדק מפן ברבר פרדרות. הוא מסתיר, הוא מפחד, לא, זה חלש הישיבה הזאת, וזקן אדום. טוב, אם כן, אשרינו שזכינו. עד כאן היום.